מרגש אותי להיות בעמדה הזאת של לספר על הקורס, כי אני זוכרת את עצמי במקום הזה לפני פחות או יותר שנה, כשאני בעצמי צפיתי בסרטונים כאלה, ואני זוכרת את השאלה הפנימית הזאת, כאילו באמת, באמת מה שאנשים אומרות, באמת זה יכול להיות, באמת זה יכול לקרות לי, באמת, באמת אני אקבל את מה שאני רוצה לקבל, את מה את התקווה שלי, ובאמת רוצה לחזק שאני עברתי שנה מדהימה, באמת מרגישה שזה התהליך שקיבלתי ממנו הרבה יותר ממה שציפיתי לקבל, גם במקום האישי, שזה מה שהביא אותי, ולהפתעתי גם במקום המקצועי, שלא חשבתי, לא בגלל זה הגעתי, אבל ככה, אני בעצם הגעתי במקום של חיפוש של מענה רגשי, וממש שנים אני הכרתי עבודה רגשית, כבר למדתי דברים לפני, וזה לא חדש לי העבודה הזאת, ובאיזשהו מקום, אני גם, זה העבודה שלי, אני מלווה נשים, עושה תהליכי אימון, וברוך השם, גם היו תוצאות מרגשות, מיוחדות, עמוקות, ואחרי הכל, אני תמיד היה בחיפוש למשהו, מענה יותר שלם, לשינוי יותר יציב, לשינוי יותר שורשי, למרות ששוב, שזה תמיד היה שם, ועדיין הרגשתי חוסר. וכאן בקורס ממש, ממש קיבלתי את המקום הזה, כאילו מרגישה שבאמת עכשיו כאילו המענה שאני אישית קיבלתי הוא מאוד שורשי. באמת יש לי איך לעזור לעצמי בזמנים של קושי רגשי. אני באמת יודעת, יש לי ממש כלים ישימים איך להיות בשביל עצמי, איך לתת לעצמי את התשובות שאני מחפשת. ועוד יותר אולי אפילו מזה, העבודה שעשינו השנה, היא נתנה לי את האפשרות עוד לא להגיע למקומות האלה. זאת אומרת, באמת להיות מלכתחילה במקום הרבה יותר בנוי, הרבה יותר יציב, הרבה יותר רגוע פנימית, משהו בנפש נרגע. באיזשהו מקום העבודה שלנו כאן ישבה את הנפש, הרגיעה מקומות של צורך והעמידה אותי על הרגליים במקום אחר. זה, מי שפוגש אותי הוא חווה את זה, המשפחה שלי, הילדים שלי, בעלי. זה שינוי שהוא משפיע על כל תחומי החיים. וככה, זה במעגלים האישיים וגם במעגלים של העבודה. השינוי שלי הוא מאוד גדול. יותר מהכפלתי את הכמויות של המתאמנות שלי. יש הרבה יותר תנועה בעסק שלי. אני מלווה יותר נשים בתהליכים יותר עמוקים, יותר משמעותיים. בהרגשה שלי יש לי הרבה יותר כלים, הרבה יותר מענה לתת להם. וזה מרגש. זה מרגש לראות תוצאות, לראות נשים ששינו את החיים שלהם ממש. יש לי באמת כלים לתת להם, הבנה הרבה יותר של מה שהן צריכות ממני, וזכות מאוד גדולה, שאני מרגישה שכל זה בעצם קיבל הרבה מאוד השנה הזאת. גם אני עצמי, כבן אדם שעובד, אני מאוד קיבלתי הרבה יותר ביטחון, הרבה יותר כאילו, אני במקום הרבה יותר של עשייה, של פתיחות לעשייה, של להביא את עצמי, מקום של נוכחות. וכל זה, באיזשהו מקום אני מרגישה שהמענה כאן שקיבלתי הוא כללי. זה לא איזה עבודה על נושא מסוים שהתקדם, אלא עבודה רחבה, עבודה שורשית שאוספת, כאילו נוגעת בכל הכפתורים של הנפש מבפנים, וכל פעם מכוונת את מה שצריך עכשיו, כדי שבאמת החיים יזרמו ברמה אחרת. זה מה שאני מרגישה. היום ככה בהשגחה פרטית זה יום ההולדת שלי, ואני ממש מרגישה, כשאני מסתכלת שנה אחורה, אני מרגישה שזה המתנה הכי גדולה שיכולתי לתת לעצמי, וממש מתפללת בשביל כל מי ששומעת שהיא גם תסכים לתת את זה לעצמה,
אין לי ספק שאף אחת לא תתחרט אחרי זה.